שאנחנו מתרגלים סקירת גוף. שום מקום נוח על הרצפה או על המיטה. אולי איזה תמיכה על הרגליים או לברכיים אם צריך. הידיים לצדדים, שכפות על הידיים פונות למעלה, אם זה נוח לכם. וכפות הרגליים נופלות הצידה אחת מהשנייה. אם קשה לכם לשכב על הגב, אז גם יכולים לשכב איך שנוח לכם, או לשנות את התנוחה בדרך, רק לשים לב שאתם שומרים על המודעות. סקירת הגוף זאת הזמנה להיות בעירות ולא לישון, גם אם אנחנו מרגישים מאוד רגועים ונינוחים. אם אתם מרגישים צורך לפתוח עיניים, זה גם בסדר, רק בזהירות ולשמור על המודעות. הכי חשוב זה לנוח בתוך הרגע הזה וכל מה שהוא מביא. מה שהכי חשוב זה לא מה שאני אומר, אלא המודעות שלכם למה שאתם חווים ברגע הזה. גם ברגעים שמשהו קשה ולא נוח עולה. למעשה זה הכי חשוב לקבל את הדברים הלא נעימים ולא להיות בתגובה אליהם. זה לא קל, אבל זה הלב של העבודה הזאת. חשוב לשחרר את הרצון שהדברים יהיו אחרת ממה שהם כרגע. לקבל אותם להיות בדיוק כמו שהם, וגם את עצמנו בדיוק כמו שאנחנו עכשיו. זאת הזדמנות להיות עם עצמכם, לבד. תאפשרו לעצמכם שזה יהיה זמן שעוזר לכם, שמלטף אתכם. שימו לב לגוף שלכם ולמיינד שלכם ושחררו כל שיפוט וביקורת. רק תבצעו את ההוראות. שימו לב שאין איזה דרך נכונה להרגיש. מה שאתם מרגישים זה מה שצריך להיות. מה שחשוב זה לקבל את זה ולתת לעצמכם רשות לחוות את זה בדיוק כמו שזה. שחשוב זה להישאר בחוויה שלכם איך שהיא מגיעה רגע אחרי רגע. וגם אם באיזשהו שלב אתם צריכים לחבוט או להקטין את ההוראות, גם זה בסדר. אם זה גורם לכם לשלווה יותר עמוקה או זה מרגיש לכם נכון. בואו נתחיל בלהביא תשומת הלב לתחושת כל הגוף. כל עוד אתם נושמים מנקודת מבט של מיינדפולנס, הכל בסדר. איך שאתם שוכבים כרגע, תנו לעצמכם להרגיש את התחושה של המקומות בהם אתם נוגעים ברצפה. תרגישו את האוויר מסביב, איך הוא מלטף את האור. ושימו לב לנשימה, איך היא זורמת דרך הגוף. לאט לאט תנו לה תשומת הלב להיות על הנשימה, להרגיש את גלי הנשימה. גולשים על הנשימה, על גלי הנשימה. אולי שמים לב לבטן עולה ויורדת עם הנשימה. או הנחיריים, איפה שנוח לכם לשים לב. כשאתם שוכבים, תנסו לשים לב, האם אתם יכולים להיות במודעות לכל הגוף כולו, רגע אחרי רגע. שימו לב לגוף,
לאט לאט נח יותר, שוקע יותר, והשרירים נרגעים אל תוך המזרון. ושימו לב אם יש רגעים שהמיינד הולך למקום אחר, ניסה על ידי המחשבות, ובעדינות תחזירו עצמת הלב אל הנשימה, אל הגוף שנח כאן. ושימו לב שזה דבר טבעי של המיינד לשוטט. זה לא סימן שאתם עושים משהו לא נכון, רק פשוט לשים לב לזה, ובעדינות להחזיר אותו חזרה לכאן ועכשיו. עכשיו בואו נשחרר את הגוף כולו, וניקח את תשומת הלב שלנו לבעונות של הרגל השמאלית. נשים אותם במרכז הבמה של המודעות שלנו. ניקחו רגע ממש לקחת תשומת הלב לשם, אולי לבוין הגדולה. לתת תשומת לב אוהבת לכל התחושות שאנחנו מרגישים שם. אולי המגע בין הבעונות, אולי חוסר תחושה, אולי דקדוק. כל תחושה שיש שם בכל רגע. מה שחשוב זה לא איזה תחושה, אלא להרגיש את הבעונות בדיוק כמו שהן. ובוא נשים לב אם אנחנו שמים לב לזה כנעים או לא נעים, איך אנחנו מתייגים את זה. ובוא נשים לב אם יש איזה רגשות, האם התנגדות או שיפוטיות. רק לשים לב איזה רגשות עולים. רגע אחרי רגע כשאנחנו שוכבים כאן, אין שום דבר לעשות. רק להיות עם מה שקורה ברגע הזה. ואנחנו חוזרים אל הבעונות עצמם. כשאנחנו שוכבים, כשאנחנו שמים לב לבעונות של רגל השמאלית, האם אנחנו יכולים לשים לב לנשימה נכנסת ויורדת אל הרגל השמאלית ועד הבעונות? ואם אנחנו יכולים לשים לב לנשימה חוזרת דרך הרגליים והבטן והחזה החוצה דרך הנחיריים, נושמים אל הבעונות של הרגל השמאלית. ועכשיו שאנחנו מוכנים, בואו ניקח נשימה עמוקה אל הבעונות, ובהוצאת האוויר, איך שהנשימה עוזבת, נשחרר את הבעונות. ניתן להם להשתחרר. ואנחנו בעדינות מעבירים את תשומת הלב לחלק התחתון של הרגל השמאלית. אל העקב. להרגיש אותו נוגע ברצפה או במזרון, שמים לב לתחושות או חוסר תחושות, כמו שהיינו מבנות. ונושמים אל האזור הזה והחוצה מהאזור הזה. לוקחים את המיינד חזרה לאזור הזה כשהוא משוטט לנו במקומות אחרים, בעדינות כמובן. וכשאתם מוכנים, ננשום אל החלק התחתון של הרגל השמאלית, וכשנוציא את האוויר, נשחרר ונעביר את תשומת הלב אל החלק העליון של הרגל השמאלית, אל הקרסול. לא חושבים על הרגל, אלא רק מרגישים ונפתחים לכל תחושה שיש בחלק העליון של הרגל ובקרסול. רגע אחרי רגע. וכשאתם מוכנים בהוצאת האוויר, אנחנו משחררים את הרגל לגמרי, ושוקעים ללא תנועה,
ומעבירים את תשומת הלב לחלק התחתון של הרגל השמאלית. גם על שטח הפנים וגם בפנים, פתוחים לכל מה שבא, לכל תחושה שבא. נותנים לאזור הזה להיות בדיוק איכשהו. איך שאנחנו נחים כאן ומקבלים כל תחושה שבא. רגע אחרי רגע. וכשאתם מוכנים, בהוצאת האוויר אנחנו משחררים את החלק התחתון ולוקחים את תשומת הלב אל הברך השמאלית, נושמים עם הברך בדיוק כמו שהיא, חלק העליון של הפיקה ומאחורה, שמים לב לתחושות, כל התחושות שבאות ברגע הזה, ובהוצאת האוויר אנחנו משחררים את הברך, ואנחנו עוברים לחלק העליון של הרגל, הירך, עד המותניים, עד האגן, כל האזור של הירך, כל התחושות הקלות שמרגישים באזור הזה, רגע אחרי רגע. וכשאתם מוכנים, אנחנו לוקחים נשימה עמוקה אל הירך, ובהוצאת אוויר משחררים את הירך, ומעבירים את המודעות אל הבעונות, אל הרגל השנייה, אל הבעונות של רגל ימין. ואנחנו פתוחים לכל תחושה שיש שם כרגע. ובהוצאת האוויר אנחנו משחררים את הבעונות, ואנחנו עוברים לחלק התחתון ולעקב, ואפילו לחלק העליון של הרגל הימנית, נושמים עם החלקים האלה של כף רגל הימנית. שומרים את המודעות שלנו באזור הזה עם הנשימה. שמים לב לכל התחושות בכף הרגל הימנית. וכשאתם מוכנים, בהוצאת האוויר, אנחנו משחררים את כל כף הרגל הימנית, ואנחנו עוברים לרגל הימנית, לחלק התחתון, וכוללים גם את הברך. שמים לב לכל תחושה שיש באזור הזה, כשאנחנו שוכבים כאן. נושמים אל החלק התחתון של הרגל, ובהוצאת האוויר משחררים את החלק התחתון של הרגל ואת הברך. נותנים להם להשתחרר. אנחנו עוברים לירך. ואיזה תחושות שיש באזור הזה, כאן ברגע הזה. עד האגן. כל תחושה שיש באזור הזה. מנסים להיות הכי מדויקים שיש, לשים את לב לתחושות הכי עדינות, או לחוסר תחושה, אולי חם שם, אולי קריר שם. וכשאתם מוכנים, אנחנו נושמים אל הירך הימנית, ובהוצאת אוויר אנחנו משחררים, ועוברים אל האגן, שמים לכל חלקי האגן, לעברי המין, לישבנים, לתחושה שלהם, נוגעים במזרון. ונותנים לעצמנו לשים לב לכל התחושות שיש באזור הזה, נעימות ולא נעימות, עדינות ויותר חזקות. וכשאתם מוכנים, שחררו את כל האגן, תנו לזה להתרכך ולהיעלם במבט המודעות שלנו ולשקוע יותר עמוק, נוכחים כאן ועכשיו על המזרון. נוכחים כאן ועכשיו בדיוק כמו שאתם כאן ועכשיו.
וניקח את תשומת הלב לחלק התחתון של, של הגב. אזור שיש בו הרבה כאבים, הרבה מתח ועייפות. נושמים עם כל תחושה שאנחנו מוצאים מתוך החלק התחתון של הגב. נתני לנשימה לחדור לתוך האזור הזה, ומאפשרים כל תחושה שבאה באזור הזה, בדיוק כמו שהיא. נתני לכל מתח והתכווצות להשתחרר, ולהיות מוזמנים להיות איתנו ולהשתחרר עם הוצאת הנשימה. איך שאתם מוצאים אוויר, שחררו את החלק התחתון של הגב, ותעברו אל הבטן, והצד של החלק התחתון של הגוף, החלק התחתון של כלוב הצלעות. תרגישו את הבטן עולה ויורדת עם הנשימה. נתנים לעצמם להיות בקשר עם כל תחושה שיש באזור הזה, וכל רגשות או מחשבות שמלווים את התחושות הללו. רגע אחרי רגע, נשימה אחרי נשימה. כשאתם מוכנים, קחו נשימה אחת מכוונת עמוקה ותרגישו אותה ממלאת את הריאות, תרסלו אותה טיפה ותנו לה לצאת. ואיך שהנשימה משתחררת, תנו לכל החלק הזה של הבטן להשתחרר. אנחנו מעבירים את תשומת הלב החלק העליון של החזה לכלוב הצלעות, הלב והריאות וכלי הדם שמובילים את החמצן לכל הגוף. החלק העליון של הגב, הכתפיים שיש בהם הרבה מתח. נושמים עם כל החלק הזה של הגוף. אולי אנחנו יכולים להרגיש גם את דפיקות הלב, את כלוב החזה גדל ומתכווץ עם הנשימה בכל כניסת אוויר והוצאת אוויר. שמים לב אם יש איזה תחושות של קיבוץ או של שליטה, איזה מחשבות ורגשות מלוות את התחושות באזור הזה. רק שמים לב. וכשאתם מוכנים, קחו נשימה ארוכה ואיטית. מארסלים אותה רגע. מרגישים את כלוב הצלעות מתנפח ומתמלא. ונותנים לנשימה להשתחרר. איך שהנשימה יוצאת, שימו לב, מה קורה כשאנחנו משחררים את האזור הזה של הגוף. כשאנחנו מעבירים את תשומת הלב לידיים שלנו, שאנחנו נעשה את שניהם ביחד. מרגישים את התחושות באצבעות, בכף היד, בחלק האחורי של כף היד. ונכלול גם את המפרקי כף היד, את המרפקים, את החלק העליון של היד, את בתי השחי, את הכתפיים. מרגישים את כל שתי הידיים שלנו, מקצה האצבעות עד הכתפיים, רגע אחרי רגע, עכשיו אנחנו שוכבים כאן. מה התחושות בידיים? וכשאתם מוכנים, בהוצאת האוויר, אנחנו משחררים את הידיים לגמרי עד הכתפיים.
ושוקעים עמוק יותר לשקט ושלווה על המזרון. נותנים כל מחשבה ורגע שעולה להשתחרר גם אור, ורק חווים את עצמנו נחים כאן על המזרון או על הכבד. אנחנו עוברים לצוואר, פתוחים לכל תחושה שבאה באזור הזה. זה גם אזור שיש בו הרבה מתח ולחץ. ובואו נשים לב אם יש איזו עייפות או מתח באזור הזה, אנחנו יכולים להיות מודעות לזה. ונכלול במודעות שלנו כל תחושה שיש באזור הזה. מאפשרים לו להיות בדיוק איכשהו ברגע הזה. נשימה אחרי נשימה. וכשאתם מוכנים, בהוצאת האוויר אנחנו משחררים את הצבא. ואנחנו עוברים לראש ולפנים. גם אזור שאוגר הרבה מתח במשך היום. אנחנו חווים אותו בדיוק כמו שהוא ברגע הזה. מרגישים איפה הצד האחורי של הראש נוגע במזרון או בקרית. אולי יש איזה מתח בפנים. נותנים לו לנוח בדיוק כמו שהוא. מרגישים את הנשימה נכנס דרך הנחיריים. מה התחושה בלחיים, בלסתות, בפה, באף, בשיניים, חלק העליון של הפה, בלשון שמונחת, הרוק שבפה. האזור של העיניים, האפפיים, הגבות, אולי יש המתח. הרווח בין הגבות לעיניים. הרקור, כל החלק העליון של הראש. אנחנו נותנים למודעות שלנו בידותיות, להחזיק את כל הפנים והראש. בדיוק כמו שהוא ברגע הזה. מארסלים בתוך המודעות את כל האזור הזה. ושמים לב אם יש רגשות או מחשבות כמו עננים שמגיעים כשאנחנו חווים את האזור הזה. וכשאתם מוכנים, בואו ניקח נשימה עמוקה מכוונת, איטית, בכל הפנים והראש, ובהוצאת האוויר נשחרר את האזור הזה, ניתן לו להתרכך, ולעבור לאי עשייה, רק לנוכחות. ומשחררים גם את המים, ועוברים למנוחה בתוך מודעות. אנחנו מזמינים את המודעות הזאת להחזיק את כל הגוף, מקצה הראש ועד הבעונות של הרגליים, הידיים והרגליים, עד קצה הראש. מחבקים את כל הגוף בעזרת המודעות, בדיוק כמו שהוא עכשיו. ונחים בתוך המודעות הזאת. בתוך אותו שקט עמוק של המנוחה, שלמים בדיוק כמו שאנחנו ברגע הזה. נמצאים בקשר עם השלמות שלנו ברגע הזה. ולא מגבלות, פתוחים לדברים בדיוק כמו שהם. מאפשרים לתנו לחוות את הרגע הזה בדיוק כמו שהוא.
איך שהתרגול הזה מגיע לסיומו, ואנחנו חוזרים לעולם של השעון הרגל, אנחנו יכולים לברך את עצמנו על זה שעשינו את התרגול הזה, אפשרנו לעצמנו להיות ידידותיים עם כל מה שקורה ברגע הזה. אנחנו מאפשרים למקורות העמוקים של הכוח שלנו להיות נוכחים בחיינו ולהדריך אותנו להיות כאן ועכשיו עם כל מה שמגיע. אנחנו יכולים לזכור שאנחנו יכולים תמיד לקחת את המודעות הזאת לכל מקום, לתרגול לא פורמלי, ברגעים שאנחנו זקוקים למודעות הזאת, לעצור רגע. באמת לקחת את זה לכל צד של החיים שלנו, בכל היומיום שלנו. ותישארו לנוח פה כמה שאתם מרגישים עד שהפעמון יצלצל. נותנים לדברים להיות בדיוק כמו שהם ברגע הזה. נותנים להם להתפתח בדיוק כמו שהם, ואנחנו נוכחים, ערים, ופוגשים את כל מה שמביא הרגע הזה בשקט ושלווה, בנוכחות מלאה. נחיים בתוך הרגע הזה עד שהגונג ישמיע את קולו.